יושב ראש ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן כאן. שלום אדוני, בוקר טוב. בוקר טוב. אתה רוצה להתייחס לקורונה? אתה מוטרד? אתה רואה שהם מתנהלים נכון? תראה, קודם כל, גם מדבריו של משנה למנכ״ל משרד הבריאות, אנחנו מבצעים בין 20-30% מבדיקות יזומות ממה שצריך. מה שראינו בדוגמה של דרום קוריאה, הדבר הכי אפקטיבי, בדיקות יזומות בקרב קבוצות סיכון. נניח בתי אבות, בתי חולים גריאטרים, כל מיני אוכלוסיות שהן מהוות קבוצות סיכון. אז איך זה שאחרי כל השבועות וכל המופעי PR וזיקוקי דינור של ראש ממשלה, אנחנו עדיין בין 20-30% מהבדיקות היזומות הנדרשות לפי מה ששמעתי. אומר, לא עושים מספיק. דבר שני, עדיין כל צוותים רפואיים ללא אמצעי מיגון. וזה שני דברים הכי קריטיים. ודבר שלישי, מה שצריך להתייחס לזה, זה באמת, אנחנו לקראת מיתון נוראי. כלומר, אני ראיתי כל התחזיות, 0% צמיחה, זה אומר שאנחנו נכנסים למיתון. לא ברור לכל אותם כספים שראש ממשלה אתמול חילק, זה צ'קים ללא כיסוי. לא ברור למקור הכסף. אם רוצים להגדיל גירעון, זה צריך לשנות את החוק. אי אפשר שם להסתפק בתקנות לשעת חירום. מה אתה אומר לנו, שאנחנו נכנסים פה לגירעון ועובדים על הציבור בעיניים? חד וחלק. חוקים מספרים סתם? חד וחלק. תראה, החוק קובע, גירעון מותר 2.9%. לפי מה שנזרקים באוויר מספרים, רצים להגיע לגירעון 6-7%. דבר כזה מחייב אישור הכנסת. כנסת בכלל לא רוצים להיכנס, מנסים להתחמק מכל מיני נושאים פוליטיים. ולכן זה עבודה בעיניים. גם תראה, ראש הממשלה מדבר על סיוע למובטלים, אנשים שיוצאים לחל"ת. תראה, אנחנו מדברים על כמעט 200,000 איש, לפי נתונים של ביטוח לאומי, שיהיו מובטלים. שירות תעסוקה לא בנוי. תנסה כרגע לחייק לשירות תעסוקה, ותראה שאתה לא מצליח להגיע, תוך כדי שידור שלנו. הרי קרס, כל הסיפור של שירות תעסוקה קרס, וצריך לטפל קודם כל שם. זאת אומרת, ברמה הכלכלית אנחנו במצב לא טוב. תראה, זה לא רק לא טוב. תראה, יש עובדי מדינה, שסליחה, מורן, יש עובדי מדינה שבכל מקרה ראשון לחודש ישלמו להם משכורת. יש עובדים מאורגנים, מאורגנים על ידי הסתדרות שיקבלו. מה קורה למשל עם ענף המסעדות? 13,000 מסעדות, 200,000 עובדים. בעיקר חבר'ה צעירים אחרי צבא, עובדים מלצרים, רצים לחסוך כסף. הם חוזרים הביתה לאמא ואבא. זה הסיפור, מישהו צריך לתת לזה דין. עכשיו, לדחות תשלומים זה לא קונס, אז אתה דוחה, זה מצטבר. אומרת המדינה, כשנדע להעריך את הנזק, נפצה את כולם. בינתיים אנחנו לא יודעים מה הנזק. תראה, מה שאני רואה במדינות אחרות, לא צריך כל פעם להמציא גלגל. אז מבטלים חלק מתשלומי מס. למשל, אפילו מדינה כמו אינדונזיה הודיעה שכל עובדי ייצור, כל עובדי תעשייה, לחודשיים או לשלושה מבטלים להם תשלומי מס. אי אפשר כל דבר לדחות, כי זה מצטבר, מצטבר, בסוף זה לא מתכנס. ועוד פעם, כרגע לא מדברים מה מקור הכסף. כי כרגע זה זורקים באוויר מספרים שאין להם שום כיסוי. ואם רוצים להגדיל את הגירעון ל6-7%, זה יפגע גם ביחס חוב תוצר. יש פה תופעות שבאמת כנראה לא בריאות. אז אדוני, אני רוצה לשאול אותך, דיברת על מה לא עושים מספיק, ואני רוצה לדבר על מה שעושים, או על מה שהודיע אתמול ראש הממשלה, במסגרת תקנות לשעת חירום, איכון סלולרי לחולים, כשמדלגים על הכנסת למעשה, ואין פיקוח פרלמנטרי. מה אתה חושב על זה? תראי, ראש ממשלה הוא ראש ממשלת מעבר. פועל ללא שום פיקוח. פשוט איבד כל הבלמים. הוא לא מכנס קבינט, אני לא זוכר מתי קבינט התכנס ודן בנושא, וזה דבר הכרחי, דיון בקבינט, לא רק שיחות טלפון בממשלה, שיחות ועידה בין חברי ממשלה. דבר שני, בלי פיקוח פרלמנטרי, בלי שיש ועדת חוץ וביטחון, בלי שיש ועדת כספים, למיטב זיכרוני, זה פעם ראשונה מאז קום המדינה שאין ועדת חוץ וביטחון. אז רגע, זה מוביל אותנו למה? סליחה, בדמוקרטיה, סליחה, תן לי לסיים. אין ועדת חוץ וביטחון ואין ועדת הכספים. זה שתי ועדות שלפי חוק חייבות להיות זמינות 24/7. הם פגו תוקף אתמול דקה לארבע. והכנסת 23 התחילה
בלי להקים שתי ועדות האלו, שגם זה... אז מה זה אומר, מה ליברמן? בוא סתם את בעל העניין הזה. מר נתניהו מנסה לחסל את הדמוקרטיה הישראלית, את הפיקוח הפרלמנטרי, את הסדר הקיים? לא, ראש ממשלה דואג לעצמו. כל מה שנובע מזה, ראש ממשלה דואג לעצמו. הוא לא רוצה שתקום ועדה לנושא קורונה בכנסת שתפקח. הוא לא רוצה שיחליפו יושב ראש כנסת, שהוא יכול לשלוט גם בכנסת. הוא מעכב הקמת ועדת חוץ וביטחון. בסופו של דבר ראש ממשלה רוצה בכוח להוביל אותנו לבחירות חדשות, ועל כנפי הקורונה, לפני שכולם הבינו איפה הם חיים, הוא רוצה לקבל את הרוב פרלמנטרי כדי לשנות שני חוקים בסיסיים. להעביר פסקת ההתגברות בחוק הצרפתי. לפני שניגע בפרוצדורות בכנסת ובעניין הפוליטי, אני רק רוצה לשאול אותך, האם אתה מוטרד מזה שמחר בבוקר לכאורה אפשר לעקוב אחרי כל אחד, אחריי, אחריך? אני יותר ממוטרד, ואני אומר לך, מעולם זה לא נעשה, אני גם הייתי יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, כל הנושא של האיכונים וכל הסמכות שיש לשב"כ, עד עכשיו היה רק בנוגע למאבק בטרור, גם זה במסורה, תוך כדי פיקוח הדין, עם דוח מסודר לוועדת משנה של ועדת חוץ וביטחון, זה שעוקבים את מנסים לעקוף את הוועדת חוץ וביטחון באמצעות תקנות לשעת חירום, אני לא זוכר שגם לא במלחמת יום הכיפורים, ולא מלחמת לבנון ראשונה, ולא השנייה. אז מה תעשו מה ליברמן? יש לכם רוב בכנסת, יש לכם 61... כרגע יושב ראש מסרב לכנס את המליאה, פשוט מסרב לכנס. אנחנו ביקשנו חוות דעת מיועץ המשפטי של הכנסת, אייל ינון, נחכה לחוות דעת, וגם נפנה לבג"ץ, אם זה לא יהיה מספיק. אבל זה לא, אין תקדים בכנסת ש-61 ח"כים ביקשו לכנס את המליאה, ויושב ראש מסרב. זה פשוט דבר חסר תקדים. גם כל הטענה שהוא לא רוצה שיבחר יושב ראש אחר, אי אפשר לעשות את זה בהתחלה, הוא בעצמו בכנסת 21, ביום ראשון של השבעת הכנסת, דרש שתהיה הצבעה ליושב ראש כנסת. יש מה לעשות אם יושב ראש כנסת מתבצר? תראי, עוד פעם, לא יכול להיות ש-61 ח"כים לא יכולים להעביר חוק או הצבעה. אנחנו נפנה להרכאות ו... אתה מעלה בדעתך אבל שהדבר הזה יימשך לאורך זמן, כלומר שבאמת אדלשטיין יתבצר והכנסת לא תתכנס ואנחנו נמסמס פה את, את הפרלמנטריזם הישראלי? נראה לי לא סביר, אבל ראש הממשלה הזה כבר חצה כל הקווים האדומים. התפקוד שלו היום, ללא כינוסי קבינט, ללא פיקוח פרלמנטרי, במסגרת של ממשלת מעבר, גם זה דבר חסר תקדים. אדוני, אני רוצה לשאול אותך, אתמול אנחנו מפרסמים בוויינט הצעת חוק שהוגשה על ידי חבר הכנסת פורר, ולפיה ניתן להפסיק כהונתו של ראש ממשלה בתקופת המעבר, אם יש נגדו כתבי אישום, ומפרטת גם את הליך הבחירה במקומו. אומר ראש הממשלה, אומרים בסביבתו, זה חוק אישי, זה חוק פרסונלי, זה חיסול הדמוקרטיה על ידי ליברמן. תקשיבי, דבר ראשון, צריך להיכנס מוסדות הכנסת. צריך להקים לפחות 3 ועדות באופן מיידי. ועדת חוץ וביטחון, ועדת הכספים וועדה לענייני קורונה. חייבים להיכנס את המליאה. ולו ראש ממשלה באמת היה מתנהג באופן ממלכתי ואחראי, היה מקים כרגע ממשלה רחבה, לא יודע, אפשר ממשלת חירום. טוען שהוא רוצה, אתם לא רוצים. תקשיב, קודם כל צריך גם פה להדגיש. ראש ממשלה לא רוצה ממשלת אחדות, הרי אין יותר ממה שהצענו. אמרתי, תקימו שתי מפלגות, יחד 69 מנדטים, אני אתמוך מבחוץ, מתחייב, בלי לקבל תפקיד שר, בלי להיות חלק מקואליציה, בלי תקציבים, אנחנו נתמוך בממשלה כזאת. יש לכם עוד רשת ביטחון של 7, יש לכם קואליציה של 76 ח"כים, וחוץ מזה, גם ממשלה חייבת לתת דוגמה אישית. יש 30 משרדי ממשלה. יש 24 שרים, תאמין לי, מספיק 20 משרדי ממשלה ו-20 שרים. לא צריך 30 משרדי ממשלה. מדברים פה על המיתון, על באמת הבטלה, אז קודם כל תנו דוגמה אישית. תפסיקו כל הזמן לאשים אחרים. תנו דוגמה אישית, תקימו, אתה ראש ממשלה, תעביר באמת הצעת החלטה או הצעה להקמת ועדה כזאת לבני גנץ, תשאירו את כל הנספחים בחוץ.
כרגע להתחיל תהליך מסורבל מול כל מפלגה, איזה שרים, איזה תפקידים, איזה משרדים, איזה תקציבים, כל אחד יקבל, זה בלתי אפשרי. כולם צריכים לזוז הצידה, לתת לשתי מפלגות גדולות להוביל כרגע מאבק הזה. חבר הכנסת ליברמן, אני רוצה לשאול אותך, אם אתם תתרשמו שראש הממשלה ממשיך לשחק שלא לפי הכללים, שלא להחליף יושב ראש כנסת, לא לכנס ועדות כנסת, לא לאפשר ועדת חוץ וביטחון, האם החוק הזה שהוגש אתמול צפוי לעבור בשלוש קריאות במליאה? תקשיבי, קודם כל אין מליאה. בינתיים יושב ראש הכנסת מסרב לכנס מליאה. זה אחד הבעיות. אתה לא יכול להקים ועדות בלי אישור של המליאה. אבל החוק הזה הוא פתרון כביכול לתמרונים של נתניה. יש כרגע, קודם כל, חייבים להתמקד במאבק בקורונה, והוא קודם כל מאבק גם כלכלי. צריך להבין מתי הם בו במונחים ישראלים, מעכשיו לעכשיו, 200 אלף מובטלים. איך אתה תומך באותם 200 אלף מובטלים? זה הרי שוק גם כלכלי וזה גם שוק פסיכולוגי. אנחנו פתאום באבטלה מאוד נמוכה, זאת אומרת, אנחנו כמעט אומר לנו באוצר, תשמעו, יש מרחב תמרון, כי האבטלה היא הכי נמוכה בהיסטוריה. היא הכי נמוכה, אבל מפה לעבור ל-200 אלף, זה ראיתי נכון לבוקר. 30 אלף. לא, ערכת ביטוח לאומי שנגיע תוך כמה חודשים ל-200 אלף מובטלים. אני לא מדמיין לעצמי 200 אלף מובטלים, גם אין מנגנון, עכשיו עוד פעם פיזרו אתמול לראש ממשלה, פיזר צ'קים ללא כיסוי, אין עדיין מקורה. מנכ״ל הביטוח הלאומי יהיה כאן עוד מעט. מקור הכסף עדיין לא אישרו אותו. אין כרגע כסף בקופה, וצריך להבין שמשבר קורונה פוגש אותנו בעיתוי הכי לא נוח. גם בלי משבר קורונה היינו במינוס 50 מיליארד שקל. בגירעון תקציבי הרבה מעבר למה ש... טוב, לאן הולכים לקרוא, ליברמן? תן לנו תסריט, לפחות... מה אתה רואה שיקרה עכשיו? תראה, אני... נראית מוקאוס. אני מקווה שכל ראשי המפלגות ידעו להתעלות. כמו שאמרתי, לא צריך כרגע להקים ממשלה של כל הנספחים. שתי מפלגות גדולות צריכות להקים ממשלה יעילה במהירות גדולה, ולעבור באמת לגיבוש התוכנית הלאומית. יכול להיות שאם תראה שהשניים האלה בכל זאת לא מצליחים להסתדר ביניהם בגלל משקעים ומשבר אמון, תניף אתה את השרביט הזאת ותיכנס לממשלתו של נתניהו. אין שום משקעים, ואני לא מתכוון להיכנס לממשלה כדי להעביר פסקת ההתגברות וחוק הצרפתי. ואני לא ראיתי לא תוכנית אמיתית, ואני לא ראיתי נכונות אמיתית, והכל בינתיים זה מסע יחסי ציבור. כמו שאמרתי, אנחנו חייבים להבין, יהיו פה 200 אלף מובטלים, 0% צמיחה, נכנסים למיתון, עם גירעון קיים, עם כרגע מחסור חמור גם בבדיקות היזומות, וגם אפילו בציוד מיגון מינימלי, ולצערי כל יום שומעים על החברים בצוותים רפואיים שנדבקים, כל יום יש מישהו חדש. כן. וחייבים להתגבר על הדברים האלה. אוקיי, מר ליברמן, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה רבה. אנחנו נמשיך כמובן לדבר איתך בשבועות הקרובים. הפוליטיקה לא נחה לרגע למרות הקורונה.